אוקיי, שלום לכולם. אני אלמד אותי איך לשחק עם גריף. נכון. פשוט בסרטון הקודם, אני אשים לכם בתיבת מידע פה קישור, והוא השיג לי את גריף, אז היום הוא ילמד אותי איך לשחק איתו. אז כמו שאתם רואים פה, אז כן, אם אתם לא יודעים, גריף זה הדמות שאני הכי הרבה משחק איתה, והיא באמת דמות שבאמת אני ממש אוהב אותה, והיום אני עומד ללמד את יאן שלנו, כן. שכמו שאתם יודעים הוא יוטיובר גדול, אני אלמד אותו. לא כזה גדול, אבל אנחנו מצפים שיהיה פה 10,000 לייקים. כן, אם אנחנו מגיעים ל10,000 לייקים, מוציאים סרטון של קיט. כן, והיום אני ויאן ואנחנו נשחק על קיט, כן. אוקיי. אז אני בינתיים מדבר איתכם על הדמויות שלי. אם אתם לא יודעים, יש לי מלא דמויות, יש לי 10,000 גביעים, כן, ממש הרבה. ובגלל שיש לי 10,000 גביעים, אני מצפה שגם שיהיה לי הסרטון הזה 10,000 לייקים, מקווה כן. מאוד שיצא. כן. אוקיי, בואו נתחיל. ובואו נתחיל. אוקיי, 3, 4 אז כמו שאתם רואים פה, זה גריף שלי. אז הנה עכשיו גם יאן ישים אצלו את גריף, אז יש לי אותו דרגה 24. בואו נפתח מתנה יומית, תפתח אותה, יש מתנות יומיות. כן. אני קיבלתי 60 אבחר כאלה לברול פאס. אני אשדרג אותו לרמה כל עוד הוא יכול, כן. אז כמו שאתם רואים... 5. זה אני הכי איתו גדול שלי. רמה 11, עכשיו אני אזמין את יאן פה לברול סטארס, או לא, סליחה. אני מזמין את יאן פה. אוקיי. אז הנה יאן, והיום נתחיל אתה צריך לבחור, אי אפשר לשחק באותו הדמות, רואה? אז תבחר דמות אחרת, אוקיי? אוקיי. הוא בוחר דמות אחרת. אני שם את לארי ולורי. ואני אלמד את יאן מה המכות שלו, מה היכולות שלו. שימו סאב, שימו פעמון, ויאללה, יהיה סרטון. אז בואו נתחיל. תקראו לבד. רגע. תיכנסו לברולסטארס, אני בוחרת לארי ולורי. תקראו באינטרנט, יש הרבה דברים שלא ידעתם. למקרה שלא ידעתם, גריף הוא איש. הוא לא איזה מכונת כסף. הוא איש. אז תקראו על זה באינטרנט. תחפשו, תאהבו ברולסטארס, ומי שלא משחק ברולסטארס, שיוריד עכשיו, כן? כן? אני אפילו... אוקיי. אז בואו נתחיל. 3, 4 אוקיי, אז הוא יורה כאלה מלא מטבעות ברמה שאני באמת ממש אוהב, ואתה יכול בינתיים לשים אותו, ובוא נראה מה הוא עובד. איך הוא עובד. אוקיי. הנה יאן שלנו. אוקיי. אז קודם כל גריף הוא יורד, והאולטי שלו זה... יש לו אולטי כזה. שמעתי שזה קלפים, לא? לא, כן, זה כאילו קלפים, רואים כמה הוא יורד, תעשה רגע את הירייה שלו. יופי, ממש יפה. אני בינתיים מרוכז במשחק ממש. תהיה מרוכז. הנה אני בא. אוקיי, פייפר הרגע פה את אמס. יופי, עכשיו נגרגע את פם. יופי, אנחנו הולכים לזכות מקום ראשון. אוקיי. הנה נני. יש פה מטבעות. לא, ריקו הרג אותי עם האולטי שלו. אני בינתיים בחיים. אתה אוסף את הקוביות שלי, לא יפה. תהרוג את נני. אנחנו בשואודאון? כן. לא שמתי לב. עכשיו אני אהיה יותר מרוכז. לא שמתי לב שאנחנו בשואודאון. אני מתחבק פה כי הורידו לי חיים. או לא, הוריד לי הרבה חיים. הרגתי את ריקו. באמת? אוקיי. רגע, אני אעלה חיים. תעלה חיים. אני בינתיים... יש לי אולטי, יש לי אולטי. כמו שאתם... מה? הרגתי. היינו ככה להרוג אותו. ככה להרוג אותו. כן, יאן מתחיל עם גריף. הוא אמר 0 אצלי. אצלי הוא כבר, אני מתקדם איתו, אבל אני בינתיים מחפש. אוקיי, הנה.
כמעט הרגנו את ריקו. רגע, אני מוסיף את לורי פה. לא, הנה, אני הורגת נני. לא, כמעט הרגנו. זה נחשב שניצחנו. הנה, זה נחשב שניצחנו. די ניצחנו, כן. אוקיי, אני פותח סטאר דרופ. יהוא. אבל כמו המזל שלי, אוקיי. וגם אני פותח סטאר דרופים. אוקיי. 3. 4. נדיר במיוחד, לא אפיק. אדיר, אני הכי מזליסטי בברול סטארס, 100 100 מטבעות. מטבעות השגתי. כמה אתה? השגת סקין? הוא השיג את הסקין לבול. בול לינברוק. וואו. אז המשך. בוא נצא. יש משהו חדש בחנות. כל הקופה, עוד מעט יהיה כל הקופה. מחר יהיה כל הקופה. רגע. יש לי פה 1000 מטבעות, ובגלל שעכשיו השגתי את הסקין לבול, למה שלא נשים את בול? אני בוחר בבול. רגע, בוא נשים את הסקין הזה. אני בוחרת... אני נשאר עם... כן, אתה עם גריף, אתה מתלמד איתו. בוא נשם. היי! איי. היי, אפשר גם לומר. כן, איי. אוקיי. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אני השגתי סקין חדש לבול, אני ממש מזליסטי היום. וכן, אז עכשיו בואו נתחיל. אוקיי. אני עם הסקין החדש לבול, כמו שאתם רואים, יש פה שחקנים משהו. אוקיי. הנה, לקחנו קובייה. יש פה. לא, יש פה, תיקח את הקוביות. רואה, המכות שלו מורידות הרבה, אני ממש אוהב אותו. הנה, דיינמייק. דיינמייק. אוי, לא עושה לה את האולטי. הוא לא פגע בי. התחמקנו, הנה אני הורג אותו. אוי, לא, הוא עוד הוא מתורג אותי. מנסה להרוג אותי, כן. גם אני עליתי בחיים. אוי! לא. אוקיי. אז בואו נתחיל. המטרה שלנו עכשיו זה על דיינמייק, אוקיי? אנחנו בינתיים 3 קבוצות כבר, הדיינמייק פה מפציץ. הרגו אותו. יש פה עוד בול. הנה, אני רואה אותו. יש, הרגתי את בול. בבל עליי, בבל. לא, הרגע אותי. הנה, יש, הרגת אותה. לא, יש פה עוד מקס. יש פה את מקס. אצלי יש את מקס, ואני בטוחה. ניצחתי. יש, ניצחנו. כמו שאתם רואים, אני שחקן מתמחה. אני ממש מזליסטי. עוד 2 משחקים. רגע, יש לי פה, קיבלתי גם, אני קיבלתי עכשיו משימה. אני עוד מעט גומרת אותו. סליחה, עוד 2 גביעים. כל הכבוד, אנחנו נפתח, בואו נראה. עוד מעט נפתח עוד סטארט-אפ. ראיתם? קודם השגתי את... אנחנו מנצרים כל הזמן, איזה מזל. ממש מזל. אתה בלבראבו? כן. לא, אני בול. אתה עושה עליו, כאילו... לא, כאילו. ראיתם איזה מסטליסטי? קודם השגתי לו את גריף, לא יודע. באגדי, ועכשיו אני השגתי לי את הסקין הזה לבול. לא, אבל זה סקין מטורף. איך? זה סקין אדיר. זה סקין אדיר, כאילו, אדיר. השגתם מי אדיר? סקין אדיר. לא, יש לי כאילו את זה, יש לי את הבול יש לך את שניהם. את הבול טאצ'דאון, כן, ואת הבול אינבו. תעשה משחק. אוקיי, אנחנו מוכנים. אוקיי. כמו שאתם רואים, אני מזליסטי. אם אתם רוצים אותי, אתם יכולים לרשום לי בתגובות, אם הגעתם עד לכאן, תרשמו גם בתגובות, דוד המזליסט. מי שירשום את זה, אני אעשה לו לייק לתגובה, וגם לב. כל מי שירשום דוד המזליסטי. ואני ארשום לו מילה טובה למי שאומר את זה, אוקיי? נכון, וגם, אז מי שירשום דוד המזליסט, אז אני ארשום לו מילה טובה, וגם לב, וגם אבל כדי שזה יעשו את זה יותר מהר, רק 100 הראשונים שיעשו את זה יקבלו לב. כל השאר לא יקבלו לב. כי זה לפגוש מישהו מפורסם, האמת אתם מתפעלים. אז 100 הראשונים שירוצו עכשיו לתגובות וירשמו דוד המזליסט, יקבלו ממנו לב, ולא רק לב, הם גם יקבלו מאיתנו מילה טובה, שישמח אתכם. משהו שהייתם רוצים לקבל, כן. ירד לי 0 גביעים. איזה מזל. מחדש? אתה לא יכול לעשות מחדש, למה? לא, יכול.
אז בוא נעשה... תבחר דמות אחרת. לא, תשאיר אותה. אני משאיר בול. אוקיי, בוא נעשה משחק אחר. בוא נעשה נעשה נוקאוט. נוקאוט. אם אתם עכשיו הגעתם לרגע הזה, זה המשחק האחרון שנעשה. כן, ואז נעלה את זה, ואז פה כולם יוכלו לראות את זה, אוקיי? תעלה. אחרי המשחק הזה, זהו, מפסיקים. לא משנה אם נפסיד או לא, אנחנו נפסיק. אבל מקווים שננצח. נקווה. בסיום תמיד צריך לקוות לדברים טובים, אה? רגע, מלודי, תתרחק. לא, אני מתקרב אליהם. הנה, ברחתי. רגע. אבל אם לא תשימו לייק, לא ניתן לכם לב ולא נרשום לכם משהו בתגובות. פשוט... כן, חייב לשים לייק וגם להירשם לערוץ וגם תתנו לייק לסרטון שעשיתי. דוד הוציא אגדי, תראו אותו, הוא סרטון שאני באמת ממליץ עליו. כן, ואנחנו ערכנו את הסרטון הזה הרבה זמן, אז כדאי לכם לשים לייק. ספה, זה גם לא כל אחד יש לו את המזל להוציא את בולינברוק באדיר או לקבל את גריף באגדי. אוקיי, אז פחות לדבר, יותר לעשות. ירקתי אותה. וואו, בשתי מכות, מטורף. כן, אני שחקן מנוסה עם 20,000 גביעים. כן. יאני עם 10,000, אני עם 20,000. אתה לא 20,000 ואתה 10,000. בסדר, אבל אני המזליסט הבא, אני יותר טוב מיובל דורה. מי שחושב שאני יותר טוב מיובל דורה, שיגיב בתגובות. אוי, הפסדנו. אבל לא הפסדנו בכל המשחק. יש עוד משחק אחד, זה הגמר. טופים, תעשו בבית טופים, תעשו בבית שלכם טופים. אם אתם רוצים. רגעים אותי. מה? תגיבו בתגובות מי ינצח, מי אתם חושבים שינצח. עכשיו, אוקיי? אני נראה לי אקפוץ על מנדי. רגע. מלודי חיה. לא ראיתי, הרגת את מנדי. הרגתי את מנדי, כן. חשבתי שמלודי מתה. או לא, כמעט הרגו את ליאון. או לא. אני לבד נגד ליאון ומלודי. אל תדאגו מהניסיון שלי, אני מנצח בטוח. לא בטוח, אבל יש סיכוי. יש איזה סיכוי קטן. שאולי יהיה, או לא, תלך מהרעל. רעל זה לא טוב. לא נורא, היינו טובים. לא נורא, היינו מאוד טובים, אבל... אני לא ממש אהבתי את המשחק. אם אתם רוצים עוד סרטון, תעשו 10,000 לייקים ונוציא סרטון. יאללה, ביי. ביי. ביי.